בכזה דבר לא נתקלתי. עכשיו לא צריכה להיות אשורה. תשמעי, אולי נבדוק מה פה, כי זאת המצבה היחידה ש... יש שם. המלחין! המלחין! אברהם מינד לין, יש. בכזה דבר לא נתקלתי. טוב, נעבור לעבודה חקלאית. זה מלחין נשכח, אפשר להגיד. נאחז בשורשייך, נארג באריגך. אדמה, אדמה, עבודה, עבודה. אנחנו שרים את השירים שלך? מה, שרנו רק לאחרונה את... אין דבר חביבי, כל זה לא לנצח. סליחה, חבר'ה. מה שתראי, נהרג בהריגך. אז אם אזרחי ארץ, קהל זה מרשת, יבואו לבקר בבית עלמין קריית שאול, נמשיכו גם לגוש 11. מה אתה אומר? איך להקדיש כל צליל. לא קרה? מי? כל קהל זה מרשת? אין דבר חביבי, כל זה לא לנצח.